זה מנקים למעשה הפארמים, אתם אומרים, כן? כן. בסדר. אז שיירה שאני פספסתי... יש מישהו קרוב אלינו, אנחנו מתייחסים. כן, אבל שיירה בטח תגיע אליכם כבר. אמר לי כיוון דרום שתי מייל, נראה לי קצת חריג. יש לי עדו גובה 2, זה כתובה על ודים קיי. יכול להיות שזה כתבם. תקשיב, עכשיו היה לי קל, זה לא ברח לי הסלוח חיפוש, כי כנראה בגלל שהיית בתנועה, ועכשיו הלך יפה, זאת אומרת. ראית את זה? הנה... ספלש עוד אדום. וואו, איזה התפוצץ לידינו, אמיר. שיחקת אותה, התחמקת יפה. לא ידעתי בכלל שהוא ירה. אבל מי זה שירה? יובל לא. יובל וחבריו, הנה הוא מולנו. מה הוא הולך על מסוקים? האמת שלהוריד... להוריד מסוק זה קצת מאתגר שאתה בא כל כך מהר והמסוק לא זז. הוא זז לאט. דווקא מסוק הייתי הולך עם תותחים. הנה הוא יראה עליהם זה צריך עכשיו תראה תראה. אוי! וואו, ראיתי אותו איך שהוא חולף לנו מעל הראש. אני לא נותן לו להיכנס לשש, בזה שאני בא מולו כל הזמן. מגדל רמה דוד F-16. אני רואה יפה, אמיר. עם מינימום דלק לנחיתה. בסוף אתה תוריד אותו, וואו וואו וואו, הוא זרק נתיק, הוא זרק חיובי באוויר, בדרך חפשים את הרוב. תתה, אני אזרוק לו מה... זרוק עליו משהו. אולי איזה אלפייר, רגע. אלפייר לא יעזור? התזוזה שלו מהירה מדי. התותח אצלך. אני מאחוריך, ספלש מין. אבל הוא טס לאט, אתה לא... הוא לא מתרחק. אנא תודיעו איזה אלטיל בדרך לייפר. אני ברחתי, לא ידעתי לאיזשהו יד. איך הוא הגיע לידך? איך הגיע האדום לידך? הנה הוא נפל. לא יודע, אבל קיבלתי טיל, זה היה שלו, כנראה קרב היה קרוב. זה המיג 21, לא? כן, זה... וואו, הוא הגיע עוד עלינו. פשוט הייתה הצעה של טיל, אבל זה לא עליי.